עכשיו מדליק נרות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. אמן. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. על ידי כהניך הקדושים וכל שמונת ימי החנוכה, הנרות הללו קודשים, ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד, כדי להודות ולהלל שמך הגדול על ניציך ועל נפלאותיך ועל ישועתך.